שלום, שמי אלעד מויאל, מנהל מחלקת הקמפיינים של חברת וייב דיגיטל. מחלקת הקמפיינים מונה 5 עובדים ומנהלת עשרות קמפיינים בתחומים הכי מאתגרים ותחרותיים שיש, כגון תחום הנדל"ן, טיפוח יופי וקוסמטיקה, ייעוץ פיננסי, קמפיינים לאתרי מסחר מקוון. בנוסף, אנו מוסמכים מטעם גוגל ופייסבוק ועובדים באופן אישי וצמוד עם אנשי קשר שלנו שיושבים במטות חברות אלו ומעניקים לנו תמיכה, ייעוץ והכוונה באופן יומיומי. תפיסת עולם, החברה שלנו גם שמה דגש לעמוד תמיד בקדמת הטכנולוגיה, ללמוד ולעשות שימוש בכלי פרסום חדשים לטובת הלקוחות והקמפיינים שאותם היא מנהלת. כאשר לכל אחד מפלטפורמות הפרסום האלה מוקצה מנהל קמפיין שזה תחום ההתמחות שלו. הייחודיות שלנו כמחלקה בפרט וכחברה בכלל זה החיבור המיידי ליעדים ולמטרות של הלקוח. זאת אומרת שבתור מנהלי קמפיינים אנחנו לא רק בוחנים מדדים כמותיים כמו יחסי הקלקה, יחסי המרה, עלות לליד וכולי, אלא מתחברים לשלב הבא, לשלב האיכותני, שזה בעצם שורת הרווח שלכם בתור לקוח שלנו. זאת אומרת שאנחנו בוחנים גם יעדים כמו סגירת עסקאות, תיאום פגישות, מכירות באתר וכולי. אנו מקפידים להנפיק ולשלוח דוח חודשי מאוד מפורט, שבו מצוין כל הפעולות שנעשו בקמפיין במהלך החודש, וכמובן התוצאות שלו, תוך הסתכלות והשוואה לחודשים שקדמו לו. באתר שלנו תוכלו להמשיך ולהתרשם מדוגמאות ומקרי בוחן של קמפיינים שניהלנו בעבר. ונשמח לצרף אתכם כלקוח לחברתנו. רוצים להצטרף להצלחה? פנו אלינו כבר עכשיו.